שלום הלומדים, שלום הלומדות. האם אפשר לכתוב את הכתובה בעברית בין המצרים למתחתנים? אז כדי לנחם את עצמנו, נזכיר את ההלכה הזאת. כן, הנושא מתחלק לשתיים. האם אפשר לשנות את השפה מארמית, שאינה מובנת על פי רוב, לעברית? זה בעייתי. היו כמה ניסיונות של תרגום, והם לא אלו יפה. הרי הכתובה זה לא סתם איזה נייר, זה מסמך בעל ערך הלכתי משפטי, והוא חייב להיות לגמרי מדויק. לכן יותר טוב לא לתרגם. השאלה היא אם אפשר לכתוב בארמית כמו כל הדורות, ולקרוא בעברית. לכאורה אין בעיה. הרי למה קוראים את הכתובה? העיקר היא החתימה. זה כדי להפסיק משני החלקים, הקידושין והנישואין. אז צריך הפסק. השם מהווה הפסק. אבל תיאורטית אפשר לקרוא בעברית. אין בזה שום בעיה. אבל יש שמעדיפים שלא. כי מתחילים לעשות שינויים, אנחנו לא יודעים עד לאן יד השינוי תגיע. ואנחנו רואים לצערנו כל הזמן מכניסים חידושים, שינויים בחופה, כאילו החופה היא לא מספיק משמחת של עצמה. באשר לקושיה, החתן לא מבין מה כתוב. זה צריך להסביר לו בית החתימה, לפני כן. אבל כתוב שצריך לאהוב את אשתו, לכבד את אשתו, נו באמת. אלא מה הוא חשב, ודאי להרבות אהבה ואחווה, ושלום ורעות. שלום.